אז ברוכים הבאים להוציא אותו וידאו של יורם דמרי נום סנג. וחבר'ה, לפני שאני מתחיל לדבר, תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון. חבר'ה, בסופו של דבר אני רוצה בלואו אפ, אני רוצה לטוס למעלה. חבר'ה, אני רוצה לטוס למעלה. תעשו לייק, תירשמו לערוץ, אוהב אתכם רצח. ותקשיבו, היום אנחנו נדבר על נושא. אני אומר לכם, אנשים מגינים על התוכנית הזאת, כאילו קיללתי את אחותם הקטנה, אני לא מבין מאיפה זה נובע. לא יודע מאיפה זה נובע. אז תגידו לי מאיפה זה נובע. היום אנחנו נדבר על האח הגדול. התוכנית האח הגדול, הפח הגדול, האח הגדול, הראש הגדול, זה לא מעניין אותי. התוכנית הזאת, עזבו, כל פעם שאני אומר למישהו, אל תצפה בתוכנית הזאת, תוכנית סטנית. מה? תירגע, תעזוב אותי. אחי, לא קיללתי את אחותך, תירגע, לא אמרתי כלום במשפחה שלך, כולה דיברתי על תוכנית שמבחינתי תוכנית שמקדמת שנאה עכשיו. עזבו, שימו את זה בצד שמקדמת שנאה. תחשוב על זה שבסופו של דבר, אם אתה צופה בתוכנית הזאת, אתה נהיה שבע משנאה, אתה שבע מסכסוכים, מרוע, אתה נהיה שבע מזה, כי אם לא עושים משהו שהוא רוע בתוכנית הזאת, זה לא מעניין. וההפקה, הם יודעים מה הם עושים, הם אומרים, יש את הילדה הזאת עכשיו שאמרה, אמא שלי מקנאה בי. עכשיו כולם מילאו אותה, שונאים אותה, אבל אם היא תעשה מעשה טוב והגדול, יגידו, טעינו לגביה, ואז אתם תצביעו לה, ואז תצביעו, ואז אותי, ואז בלגן, ואז זה, בום, תניע שבע מהשנאה הזאת. עכשיו, לא שופט, מתי תצפה בערוץ אוף עד גיל 50, לא אכפת לי. אבל עצם זה שאתה שבע מהשנאה הזאת, אתה צריך לבדוק את עצמך. באמת, אני אומר לכם, באמת, כאילו, לא בקטע. אתה צריך לבדוק את עצמך, למה אני נהיה שבע משנאה? למה, עזבו שאנחנו באמצע המלחמה, אנשים נמצאים במנהרות, אתם מבינים? אני שם לכם קצת פרופורציות, אתם מבינים קצת אנושיות, איפה? הבעיה אצלנו, יש לנו זיכרון קצר. יש לנו זיכרון קצר, לפני המהות של התוכנית הזאת, אם אתה עכשיו בן אדם טוב, ואתה לא מסתכסך עם מישהו, יאללה, טוב, אתה דייר לא מעניין. בורא עולם, לא לזה בורא עולם מתכוון שהוא ברא את כדור הארץ, לא לזה הוא מתכוון. כשאתה רואה בן אדם, וואו, בן אדם מדהים בתוכנית הזאת, אתה צריך לאהוב אותו, אבל איך אתה נהיה שבע משנאה, אל תצטרך, בלי תירוצים. יכול להיות שחלקכם תכעסו עליי, וואו, מה הוא רוצה, מה הוא מבלבל את המוח, אוי, שעזוב אותנו בשקט, תן לנו לצפות בזה. בסדר, הכל טוב, זה שתצפו בזה, זה לא, כל אחד ישן בסוף עם הבעיות של עצמו, אתם יודעים. אבל בסוף אתה צריך להיות מודע לזה שאתה שבע משנאה. ואתם יודעים, מכל העולם שונאים אותנו. אז למה שאנחנו נהיה שבעים מהשנאה הזאת? אני אומר לכם, התוכנית הזאת זה fucked up. אני אומר לכם, התוכנית הזאת זה בעיה בראש. התוכנית הזאת היא עושה בעיה בראש. הנקודה היא שהתוכנית האח הגדול זה נזק מנטלי. זה נזק מנטלי לכל דבר, זה דופק לך את הראש. אם תשים לב, אם תשאל את עצמך, מה אני הכי אוהב בסדרה הזאת? תשאל ותפרק את זה לתשובה, אתה תבין, תשמע, מה עובר עליי, אתה מבין? מה עובר עליי? ואל תכעסו עליי, אתם יודעים, אני בא בטוב. אל תכעסו עליי. אבל האח הגדול, הלוואי אלוהים ייקח את התוכנית הזאת, הלוואי. בזמן מלחמה, אנשים נמצאים במנהרות, אנשים רוצים להגיע לבית, אנשים באמצע הלילה נהרגים בשבילנו, איך, אלוהים ישמור, איך. ובגלל זה יש לנו זיכרון קצר, ואני אומר לכם, זה הבעיה בנו, בבני אדם בכללי. אני מקווה שנחזור לשפיות, שנחזור לזה. אוהב אתכם רצח, בקיצור אוהב אתכם. זהו, בנושא הזה סיימתי. עוד משהו. אתם מכירים את זה שאתם בתקופה פחות טובה, אתם יודעים, עובר עליכם משהו, תקופה כזאת, אתם בדאון, אתם יודעים, ואף אחד לא שואל מה איתכם, אנשים אחרי קוראים שנתת להם את הדם. פתאום לא שואלים אותך כלום, יורם, אתה צריך משהו תעשה. אבל אני אומר לכם שאני אהיה שאני אהיה האפ, עד שלא יורם מה קורה, עד שלא כלום. כי אם יעזתם עלי שאני פה, תראו כל היום שאני אהיה פה. הונגן! אתם מבינים את זה? והכל טוב, זה החיים, אתם יודעים, בחיים אתה אוכל כאפות, אתה יודע, אתה אוכל כאפות של... בואו, אכלת כאפה, יורם, תלמד, מה בורא מנסה ללמד אותך? ואני אומר לכם שאני אהיה פה, אל תשאלו אותי יורם מה קורה, אל תשאלו אותי מה קרה, מה זה, כלום. חבר'ה, תירשמו, תפעילו את הפעמון, אוהב אתכם רצח, תודה שהקשבתם לי. Another video, another vlog. Peace, Lululemon.